באמת, הופענו הרבה, הופעתי הרבה, הופעתי בצבא, הופעתי בבית משפט, הופעתי במקומות קרובים כמו חולון או רחוקים, קיבוץ ססה, עד שהגענו האוטו איבד מערכו. אבל דבר אחד למדתי, שאנחנו כאומנים קיימים בזכות דבר אחד, אתם הקהל, מחיאות כפיים, אתם מדעים מאוד. תשמרו על עצמכם, במיוחד בימים טרופים אלה עם האיום האיראני, הקוריאני, טרור מבפנים, שידורים חוזרים של פסטיבל מספרי סיפורים. לא קל, כולכם שואלים איך נשרוד את התקופה הזאת, מאיפה תבוא הישועה? שואלת את זה עכשיו, בזה הרגע, אני רואה את זה. האם האור בקצה המנהרה זה סך הכל אהרוני עושה על האש? התשובה, מילה אחת, להאמין בעצמנו, להאמין שהכל אפשרי, להאמין אפילו שאפשר לעשות שלום, דגש על המילה לעשות. תראו את ביל גייטס, לפני שנים העוזרת בית שלו אמרה, אני לא עושה חלונות, אז הוא עשה. Shall